בן אדם גאון, אין דבר שהוא לא יודע. רב נתן רוזן, אני מכיר את הרב, שהוא יודע, משכמו ומעלה. אתה יושב עכשיו בסמינר, בשבת, שבוע, אנחנו אוכלים ביחד על השולחן, הוא גם בדרך כלל בא בלי אשתו, אני גם בא בלי אשתי, כן, זורמים ובלי חפירות, בלי בלגן. ישנה, בסדר, הכל בסדר, גמור. יכול להיות שהוא גם מטעמים כאלה, לא מתחרב, אבל כאילו, לא משנה. יושבים על השולחן בתענוג, בן אדם מלא וגדוש, וכיף לדבר איתו. טוב, אז כשאנחנו יושבים שם בסמינר, אז הוא אמר לי שהיה לו פעם אחת סמינר עם הרב נויגרשל, וזה היה לפני ראש שנה, וביקשו מהם לדבר. אז הוא אמר לרב נויגרשל, הרב, מה אתה מתכוון לדבר? הוא אומר לו, למה? הוא אומר, נראה לי שהוא יודע מה הרב רוצה להגיד, כי יש לו סגנון כזה של הרב נויגרשל, כן? סגנון של הרב נויגרשל, שהוא לא מייעץ, הוא רק אומר, והבוחר יבחר והחדל יחדל. משהו כזה, כן? זה היה פחות או יותר, זה הסגנון, כן? בקיצור, שימו לב טוב, שימו לב טוב. יש גיליון שנקרא גיליון במה, מה שפעם אחת עשו לכבודו כתבה גדולה. כן, גיליון במה, יש השבוע שם מאמר של הרב נויגרשל, אני בדרך כלל עוקב אחרי המאמרים שלו, השבוע זה משהו חזק, כדאי לקרוא בפנים. בקיצור, אז הוא אומר, שהוא אמר לרב נויגרשל, נכון אתה רוצה להגיד ככה? הוא אומר, לך אלה אתה, אומר, עובדים באותו ראש. אז רבותיי, אתם כבר שומעים שנים את השיעורים שלי, שאני שומע כזה סיפור, שבן אדם בא לצלם את החבר שלו, כן, הוא בא לצלם את החבר שלו, ואז שם בגג הוא פותח את הפחית, ומהצילום שלה עולה למעלה שם בגג, ולהבדיל, להבדיל, שתהיה ברד 120, להבדיל, עולה לגג, בא לצלם את החבר שלו שבונה, פתאום, אהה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 ה חבר'ה, מה קורה לכם? חבר'ה, אני מתפלא. איפה החסידים פה? איפה החסידים הרציניים? אה? לא, יבנה, יבנה, בני ברק הוא יבנה על שמו יבנה, מה זה, חבל הזמן? ישיב ישיבה על קברו יבנה, כן, לא בעיה. אה? איך? לא, לא, חבר'ה, מה הרב גלזר אוטומט חושב על זה? תחשבו משהו הומוריסטי, לא משהו... אתה יודע, הומוריסטי לשון מוסריסטי, כן, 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 כן. המוסר בא בהומור. רבותיי, אני ישר מדמיין, הוא נפטר, עולה למעלה. ניי, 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 מה אתה עושה פה? סליחה, באמת, באיזה עבוד זה בכלל? רגע, שנייה, תקר את הצעיף, שימו לו את הצעיף. מה אתה עושה? טוב, גיר, היה סיפור, אני בורח וחוזר. היה סיפור על איזה רב אחד גדול, קיצור, היה רב גדול, אבל נבח, מה זה נבח? יום אחד הוא רצה למלות לו אותו, אבל הוא פחד שיגידו שהרב יש לו חוסר באמונה. הרב מלל אותו, הרב עושה, אוי לה, מה זה? בסדר, אני יכול להגיד את זה לכהן, זה לא לי, אבל אנשים כבר לא אוכלים את זה. בסדר, אנשים כבר לא מאמינים, כן, זה בעיה, אנשים לא מאמינים, אחרי זה בקרוב, אנשים כבר לא מאמינים. בקיצור, אתה יכול להגיד לכהן, לכאן, שהם רואים, אתה משתדרג, בעיה, אפילו הרמקול קולט, טוב. מצוין, ככה הפסקה, טוב מאוד, טוב מאוד, ככה הפסקה. הוא אומר, אני חוזר בגדול, היית חבל. טוב, בקיצור, רבותיי, צריכים לעשות משהו. בקיצור, שימו לב טוב, בקיצור. בקיצור, פתחו עליי כמה חזיתות פה. שימו לב, טוב. טוב. הרב הזה הלך, בקיצור, הרב שייקר רוצה בלוטו, עכשיו לא נעים לו, מה יגיד לחסידים? מה הרב שלו פגם באמונה? הלך בשקט, הטמבל הזה, הוריד את הזקן שלו, שלא יזהו אותו. הוריד את הזקן, הוריד את הפאות, הלך לאיזה מקום בשקט שמגרדים שם מרחיש גם לזה, טודום, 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 טאם, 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 נכנס, הניגוד של הפנתר מביז'ניץ, נכנס. נכנס בפנים, גירד, זכה! עכשיו, הוא זכר, עכשיו מה יעשה עם הזקן? חבר'ה, קיבל את הכרטיס, קיבל את הכסף, נסע לשוויץ, אמר חודש שלם עד שיחזר, עד שיגדל הזקן מהפאות, מדיים ניקח חודש. המסכן הזה הגיע לשוויץ, איך שירד מהמטוס, בא לעבור את הכביש, בום, נדרס, נפטר. הוא עולה למעלה, אמר להם, חבר'ה, לא מבין מה הולך פה. עד שסוף סוף יש לי כסף. אני מת? אמרו לו, זה אתה, לא זיהינו אותך, זה אתה, מכילה, לא זיהינו אותך, לא שמנו לב, זה אתה. חבודיי, בוא נעשה שנייה אחת לשכן ההוא, מה אתה עושה כאן? מה אני עושה כאן? אני שואל אותך מה אני עושה כאן? בוא נפתח. תשמע, היה לך עוד 20 שנה לחיות. הוא אומר, כן, קיצור, רואה, רבותיי. נסדר את זה פה. טוב. מה קורה פה? קטלני היום. הנה.
די, תרגע, מה קרה לך? יופי. טוב, הנה הוא חזר עכשיו. שימו לב, בוא, שם פה. רבותיי, הוא עולה למעלה, מה אתה עושה כאן? מה אני עושה כאן? אני שואל אתכם, בכלל לא קורא לי ניסים גם כאן. מה אני עושה כאן? רבותיי, איזה בושות. בן אדם עולה לעולם האמת, עולה לעולם האמת, כאילו ככה הוא נפטר. הוא נפטר, שואלה חשיר על החבר. אתה יודע, יש כאלה שהם כל כך עקומים ובעייתיים בראש, יש להם שריטה עמוקה, שהוא סוגל לבוא, אני לא מבין, הוא בונה, יש בונה, ואני נפטר? מה זה היה להיות פה, מה? כן, הוא לא כל עד, איזה בושות, ולאדם רבותיי, שמשמור ויציל, כמה אדם, יכול להיות עקום רחמנה ליצן, אוי ואבוי לנו, אוי ואבוי לנו, אדם לא כל עד, זה הרבה אנשים, כי אם שתי דיברות, אנוכי, ולא יהיה לך, לא, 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 אדם צריך לדעת, שמוח בשמחה של האחר, שתהיה שמח, שהוא מצליח, והכל בסדר, לדעת מה יעשה ישראל, רבותיי, פה תמונה ברכה של מנשה ואפרים. ולמה לא יוסף, ולמה לא יהודה, ולמה לא אברהם, ולמה לא יצחק, ולמה לא יעקב, מנשה ואפרים, מה יש? רבותיי, יש פה אברכים, שיש ילדים בו, זה כמה הזמן, זה עכשיו בכלל נראה כמו איזה מגרש כדורגל, תן לי איזה כמה שריקות אחר כך, טוב, רבותיי, שימו לב טוב, בקיצור, אז כמו שאמרנו, רבו ישראל, יושב כאן עכשיו, יש פה הורים לילדים, ואתם יודעים שיש ילד שהאח שלו מקבל משהו, הוא משתגע. למה הוא קיבל? למה לא יוסי יש אופניים? תגיד לי, מה אתה עושה מיוסי? עזוב את יוסי. יוסי, בסדר. לא, למה יוסי אחי יש לו אופניים? אמא, למה יוסי יש אופניים? היא מסבירה לו, למה? עזוב את יוסי. מה, אם יוסי יקפוץ מהגג, גם אתה יתפוץ מהגג? הוא אומר לו, אם יוסי יקפוץ מהגג, אני אקח אותו אופניים. זה ככה אומר לו, כן, אני לא יקפוץ מהגג, אני פשוט אקח אותו אופניים. כן, אבל בקיצור, כל הזמן רוצים, למה יש לו ולמה יש לו? רבותיי, לא שומע? יכול ירושה, כן. אתה אומר, הוא לא יכול לקחת את האופניים גם, כן, כן, צריך חזק. כן, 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 צודק, צודק, צודק. כן, כן, הכל זה, כזה. באמת, כאילו, גם את האופניים הוא לא יקבל, זה חזק. של הכוח. צודק, צודק. רבותיי, שימו לב טוב, כן. נכון. צריך לדון בו בגן. אפשר לעשות כזה ספר, אתה יודע, כאילו, בדיחות למעשה, כאילו, אתה יודע, בדיחה, וכל מיני מיקושיות על הבדיחה, וכל הדברים. עכשיו, באמת, זה דבר, מי שיוכל לעשות את זה, זה דבר גדול, חבר'ה.